אנחנו נמצאים ברעננה, בפנטהאוז, של לקוחות מקסימים שעשו אצלנו לא רק מטבח, אלא עוד חלקים נוספים בבית, ואנחנו נעבור ואני אראה לכם את הכל. פה אנחנו רואים את המטבח, מטבח רחב ידיים, מאי, בגוונים ירוקים, עדינים יותר. פה יש לנו אי שאנחנו למעשה הוספנו אותו אחר כך לשים עוד מכשירי חשמל וכל מיני כאלה, ונותן פה עוד איזשהו עניין. אנחנו יכולים לראות שתי מקומות שהיינו צריכים להסתיר בהם מזגנים ורטיקליים. כמו היחידה הזו למעשה, שיש לה גישה מהחלקים הצדדיים למזגן. המזגן יושב פה מאחורה, לא רואים אותו, יש לנו פה מקום להציג אומנות. פה יש לנו עוד יחידה כזו, גם משולבת טלוויזיה. זאת אומרת, עשינו פה דלת חזקה וגדולה, שהטלוויזיה יושבת על הדלת למעשה, ואז מאחורה יש לנו גישה לכל הכבלים ולכל הדברים. אני אפתח ואני אראה לכם. למעשה, אנחנו פותחים את הדלת, צורה כזו, ואז יש לנו מאחורה לראות את כל הדברים, והטיפול במזגן והכל נעשה בצורה מאוד מאוד נוחה וכלילה. ואז אנחנו מקבלים גם חלק שנראה מאוד מאוד יפה, וגם למעשה מקום שאפילו יש לי פה עוד קצת מקום אחסון לכל מיני דברים. פה עובר גם החשמל, היינו צריכים להתמודד פה עם הרבה דברים טכניים כדי שלהוציא את התוצאה שרואים בסוף. יש לנו פה ארון חשמל, שאנחנו רואים, למעשה אם אני פותח פה, אני רואה את הארון חשמל בפנים. יש לנו עוד יחידה שהיא משלבת גם אזור של כניסה לבית, לזרוק דברים, מפתחות, עניינים, תיקים, כל מיני כאלה. פה אזורים לספרייה, להראות ספרים, אומנות, תמונות. כאן בחלק הזה עשינו סגירה למכונות כביסה ולמייבשים. פה אם אני פותח את הדלתות האלה, אני רואה פה מכונת כביסה ועוד אזורים, ומקום לסולם, ומקום למטאטא, ומקומות לכל מיני דברים שצריכים פה מבחינה פונקציונלית, וכל השאר הוא גם כן אחסון. פה לקחנו עוד את החלק שמתחת למדרגות, זה תוספת חדשה שהם עשו, וזה למעשה סגירה מתחת למדרגות, שנותנת פה עוד הרבה מקומות אחסון, ועוד יופי לחלל הזה. למעשה אפשר לעשות אצלנו כל נישות הנגרות בבית. אנחנו כמובן מתחילים עם מטבח, אבל אנחנו נותנים מענה גם לבתים שלמים, או חללים ציבוריים. מאוד חשוב שהאזורים שרוצים שממש יהיו איכותיים וממש יהיו יפים, שאנחנו ניתן את הדעת ואת המענה לזה, ואז אנחנו רואים את התוצאה הזו שאנחנו רואים מול העיניים.